תוך כדי פינוי האוכלוסייה האזרחית ותוך כדי מילוי המחויבות שלנו לצרכים ההומניטריים שלה. המאמצים האחרים שלנו נושאים פרי. עד עתה ברפיח התפנו קרוב לחצי מיליון בני אדם מאזורי הלחימה. הקטסטרופה ההומניטרית שדיברו עליה לא התממשה, היא גם לא תתממש. חיסול החמאס הוא צעד הכרחי. הוא צעד הכרחי כדי להבטיח שביום שאחרי לא יהיה בעזה אף גורם שיאיים עלינו. עד שלא יהיה ברור שהחמאס לא שולט צבאית בעזה, שום גורם לא יהיה מוכן לקבל על עצמו את הניהול האזרחי על עזה מחשש לשלומו. ולכן הדיבורים בעניין היום שאחרי, כשהחמאס נשאר על כנו, הם יישארו רק דיבורים, ריקים מתוכן. בניגוד לניתן, מזה חודשים אנחנו עוסקים בניסיונות שונים להביא פתרון לבעיה המורכבת הזו. חלק מהניסיונות סמויים מן העין, טוב שכך. זה חלק ממטרות המלחמה שהגדרנו, אנחנו נחושים להשיג גם אותו. הממשלה התנגדה היום להחלטת האום מהשבוע שעבר לקדם הכרה במדינה פלסטינית. לא ניתן פרס לטבח הנורא של השבעה באוקטובר, ש-80% מהפלסטינים תומכים בו, גם בעזה וגם ביהודה ושומרון. לא ניתן להם להקים מדינת טרור ממנה יכלו לתקוף אותנו ביתר סד. כמו בעבר, גם במלחמה הזו, אנו מסתיים בארצות הברית. הקשר עם אמריקה הוא חיוני, חזק ויציב. יש חילוקי דעות, אבל אני מבקש להבהיר כאן. ארצות הברית הייתה הראשונה להתייצב לצידנו, במעשים, לא בדיבורים. והיא ממשיכה לעמוד לצידנו גם כעת. את המחלוקות אנו פותרים בחדרים סגורים, לא ברעיונות ולא בציוצים. אבל כל עוד חמאס משמר את השליטה האזרחית ברצועת עזה, הוא עלול לשקם את כוחו, וצהל ייאלץ לשוב ולהילחם במקומות בהם כבר נלחם. לכן, עלינו לחסל את יכולתו השלטונית של החמאס. המפתח לכך הוא פעילות צבאית וביסוס גורם שלטוני חלופי. בהיעדר חלופה כזו, יוותרו רק שתי אפשרויות גרועות. שלטון חמאס בעזה או ממשל צבאי ישראלי בעזה. אי החלטה כמוה כבחירת אחת משתי החלופות הגרועות. היא תשחוק את ההישג הצבאי, תפחית את הלחץ על חמאס ותחבל בסיכויים להגיע למתווה לשחרור החטופים. כבר ערב התמרון הצבאי בחודש אוקטובר הציגה מערכת הביטחון לקבינט את תוכנית המלחמה עם קביעה כי נדרש לפרק את גדודי החמאס ובמקביל לפעול ליצירת אלטרנטיבה שלטונית פלסטינית מקומית לא עוינת. מאז אוקטובר אני שב ומעלה את הנושא ברציפות בדיוני הקבינט המצומצם והמורחב ללא תשובה. סופה של המערכה הצבאית במעשה המדיני. היום שאחרי חמאס יושג רק על ידי שליטה של גורמים פלסטינים בליווי בינלאומי שיעבו חלופה שלטונית לחמאס. זה לפני הכל אינטרס ישראלי. לצערי, התוכנית לא הובאה לדיון, וגרוע מכך, לא הובאה חלופה אחרת לדיון במקומה. אי החלטה משמעותה החלטה בפועל. כתוצאה ממתיעות זו, מתפתחת מגמה מסוכנת המקדמת ממשל צבאי ואזרחי ישראלי ברצועת עזה. זוהי חלופה רעה ומסוכנת למדינת ישראל, אסטרטגית, ביטחונית וצבאית. כמדינה, אנו ניצבים בפני איום ביטחוני רב-זירתי במשאבים נתונים. לצהל יש אתגרים אסטרטגיים גדולים בזירות קרובות ובזירות רחוקות. עלינו להיערך ולשמר מוכנות בהתאם. ממשל צבאי ישראלי בעזה יהפוך להיות המאמץ הביטחוני והצבאי הראשי של מדינת ישראל בשנים הבאות על חשבון זירות אחרות. הוא יעלה בדם ובקורבנות רבים ללא תכלית ויביא גם למחיר כלכלי כבד.